كريم شيخ آمين. يحيي الكون وبيقول ويقول بيت إسرائيل بغلا وبزمان كريم يمرو آمين. יהי שלום רב מי שמיע חיים וסבב וישוע ונחמה ושזבה ורוח וגלולה ולחג וכפרה ופרח והצלה לנו ולעמוי עבור ישראל ועברום אמן ועושה שלום במרומיו ומאור ורחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אשר יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברך. מזל טוב, מזל טוב. Voilà, on trouve des gentils.